לכם, אתם בחוג לתקשורת, תוכנית על סטודנטים ועם סטודנטים. היום נעסוק בשני נושאים מורכבים. כיצד הממשלה מתייחסת לפריפריה? האם סגירת שדה דוב אכן תפגע באופן אנוש בעיר אלעד, שגם ככה סובלת מקשיים רבים בשנים האחרונות, או שזה רק ספין של ראש העירייה? בהמשך נדבר על הפריפריה הקרובה, הפריפריה החברתית שקרובה למרכז, בעיית המסתיינים בדרום תל אביב. החוג לתקשורת, מתחילים. אנחנו פותחים עם העיר אילת וסגירת שדה דוב. זה היה הנושא שהטריד מאוד את התקשורת ובכלל בשבועות האחרונים, עד שזה קרה בפועל. נמצאים איתנו כאן ארבעה שנסו לפתוח את העירייה ולדבר קצת על העניין הזה. דינה דיין מתנועת הפריפריות, דוקטור בני נוריאלי, סוציולוג היסטורי פוליטי עמק ישראל, האוניברסיטה העברית, אריה גרין מאתר מידה, ועידה ברידווין, תושבת אילת וסטודנטית במכללת ספיר, שלמען האמת, בגללך כולנו נמצאים כאן. שלום לך. שלום. את עשית סרטון, את תושבת העיר אילת. נכון. עשית סרטון על העיר אילת. אני מציע שלפני שנתחיל בכלל לדבר על הכל, בוא נראה את הסרטון שכאן במכללת ספיר. קדימה. אילת, לב התיירות של ישראל, עיר הנופש והחופש. כ-700,000 ישראלים ותיירים מגיעים מדי שנה ללפוש באילת. מה אין באילת? ים רגוע, צלילות, קניונים, טיילת. מי לא מכיר את הטיילת? אבל אתם יודעים מה באמת אין? אין שירותי בריאות מספקים. מכיוון שאין תשובה לכל הבעיות הרפואיות באילת, אנשים צריכים לנסוע למרכז כדי לקבל טיפול. זה 4 שעות נסיעה ברכב ו-40 דקות טיסה. ועכשיו מתכוונים לסגור את שדה דוב שנקנה על ידי גורמים פרטיים. בתוצאה תרחיק את הנגישות הרפואית של התושבים באילת. רק שתבינו שברגע ששדה דוב יסתגר, הדרך לאילת תהפוך להיות הסיוט של כל תייר או מקומי. אנשים עם מוגבלויות, קשישים או נכים, יתקשו להגיע למרכז הארץ לקבל טיפול הולם. רופאים ואנשי מקצוע מגיעים מדי שבוע לתת עזרה ומשפרים את איכות החיים של המקומיים. רק תדמיינו אותם, מגיעים מפה לפה, כל יום, כל שבוע. כאשר הדרך נהיית ארוכה הרבה יותר, לגיטימי לתת חלופה אמיתית לחוסרים הקיימים באילת. חסר מחלקות בבתי חולים, חסר רופאים, והרופאים שהסכימו להגיע עד עכשיו כבר לא יסכימו עוד. מה אני אגיד לכם? אני מוכזבת. אני מוכזבת מכך שחושבים שאנחנו סתם עוד אנשים שקופים שאין לנו סיבה להיאבק. אני מוכזבת מהממשלה שלא נותנת מענה עולה ומתעלמת מאיתנו לגמרי. אני מוכזבת בשביל אותם אילתים שהחיים שלהם יהיו קשים אפילו יותר עכשיו. אל תרסו לנו את התיירות, את התושבים ואת החולים. אנחנו גם חלק ממכם. כן. לא ניתן לסגור, לא ניתן לסגור. בכל מקרה נסגר עכשיו שדה דוב. כבר מרגישים את השינוי בעיר, או שזה עדיין מוקדם מדי? כן, מרגישים. מרגישים את הצער באוויר כזה. כן? כולם כזה, כן, ראש העיר וכל העירייה בכללי. הם כזה נורא, נורא קשה להם. בכללי אנחנו ממש מרגישים שמזניחים אותנו ברמה אחרת. ממש. עד מה, אני ארצה שנייה להתעכב איתך, לפני שאנחנו מתחילים לדבר על העיר אלעד ובעיותיה ותחלואיה. אני חושב שיש איזשהו מנעד מעניין בין התדמית של העיר אילת עבור מרבית הישראלים שמגיעים לנפוש בה, והיא נראית עיר תוססת ומלונות יוקרתיים והכל, לעומת התושבים שגרים בה. זה קצת מזכיר את ירושלים, אבל טיפה שונה, כי באמת זה מאוד רחוק גם מבחינת המרחק ממש מהמרכז. אבל התושבים קוראים לזה עיירת פיתוח באיזשהו מקום, נכון? כן. העיר הזאת היא לגמרי הכי פריפריה שיש, כאילו אנחנו גם לא מקבלים את כל מה שמגיע לנו בתור פריפריאליים. אין מה ללמוד שם, בגלל זה גם אני עברתי ללמוד במקום אחר. קשה בכללי לכל החיילים, לסטודנטים, לחולים, לכולם ממש קשה עכשיו, ממש. דינה, כאחת שאינה פקוחה על החלשים והמוחלשים, יכול להיות שבאמת אילת סובלת מהדיסוננס הזה של עיר המלונות והנופש? וכשמתחילים לדבר על אילת, לאנשים אין סבלנות, זה לא סדרות שקל להבין שזה פריפריה. בואו רגע נרים את הדיון שלנו טיפה ללמעלה, ונסתכל בעצם על מדינה שהמרחקים בהם מצחיקים. אנחנו אפילו לא מגיעים למרחק של מדינונת קטנה בארצות הברית, או אפילו לפעמים עיר, ובתוך הדבר הזה נוצרה לנו פריפריה. עכשיו הרי, אם המדינה חזקה כמו שלנו, עם יכולות כלכליות כמו שלנו, אם היינו באמת רוצים, היינו יכולים בחמש דקות של החלטה ממשלתית מאוד פשוטה, לרשת ברכבות מהירות את כל ישראל, כשאנשי אילת יכולים לצאת בבוקר ולהגיע ברכבות שנוסעות מיליון לפריז, שנוסעות תוך שעה וסוגרות את הסיפור הזה, או מפריז ללונדון. איפה אנחנו? עכשיו רגע, תן לי לתת לך נתון. נתון אחד, מאוד קטן, שנתן לנו אותו גם ה-OECD, אבל גם קרנית פלוג דיברה עליו, שהייתה נגידת בנק ישראל. המחסור
שיש בהשקעה ממשלתית, בחברה האזרחית, אני עכשיו לא מדברת על פריפריה, בחברה האזרחית, בתחבורה, בחינוך, ברווחה, בבריאות וכו', 150 מיליארד שקל כדי להגיע לממוצע של ה-OECD. עכשיו, אנשים שואלים אותי, מאיפה נביא את הכסף? נכון? זו השאלה הגדולה. אז אני בדקתי, אנחנו בתנועת הפריפריות, עשינו איזושהי בדיקת עומק, והסתכלנו על מקרו-כלכלה בישראל. אמרנו, יש פה נתון שאנחנו מרגישים אותו. אני חיה בשכונה מאוד מוזנחת, מאוד מוזנחת. אילת זו עיר מוזנחת, השיכונים, הרוסים, דברים האלה הרי התמוטטו בשנים הקרובות. אז באתי ואמרתי, באנו ואמרנו בעצם איך אנחנו מסתכלים על זה במקרו, איך מביאים 150 מיליארד. אז באמת רואים שישראל היא אחת המדינות עם החוב הכי נמוך בעולם. זאת אומרת, מה שנוצר כאן, זה מדינה שהיא כמו וילה מבוצרת בג'ונגל, בלי חוב, אין לנו חוב, אנחנו הכי לא חייבים בעולם. עכשיו, אם אתה לוקח ואתה מוריד במעט את ההפרשות לחוב, ומעלה במעט את ההשקעה בחברה האזרחית, אוי, אתה יכול לפתור את הבעיות. זה לא הגדלת גירעון. הגדלת החוב. זה חוב תוצר. זה לא הגדלת הגירעון. זה אומר השקעה בחברה האזרחית שבסופו של דבר, אנחנו נרוויח מזה בענק, כי ההון האנושי קלו באילת, קלו במצפה רמון. אז את יודעת מה, אני ארצה לדבר עם דוקטור נוריאלי, אפרופו סוציולוג היסטוריה להון האנושי. אנשים שהגיעו לאילת, היו להם הבטחות שזאת הולכת להיות עיר מפותחת, או שמראש אמרו להם שחבר'ה, פה זה גבול דרומי, שמרו על העניין הזה ותתקדמו? אני לא חושב שאמרו להם לא את זה ולא את זה. פשוט שמו אותם שם. לפעמים דרך כל מיני מניפולציות, לפעמים אפילו גם בכוח, וזה לא רק באילת, אלא גם זה לאורך כל הדרום הזה שאנחנו מדמיינים אותו כמדבר, לא, זה באמת הפריפריה של המדבר, זה גם מצפה רמון, וזה גם ירוחם, וזה גם דימונה, וכו' וכו' וכו'. מה שאתה יכול לראות, אני נהניתי מהסרט, אבל אני לא מצליח להבין למה תושבי אילת עצובים רק בגלל שסגרו את שדה דוב. לפני שסגרו את שדה דוב, אילת הייתה אילת, ודימונה וכו' היו כאלה, ואחרי שסוגרים את שדה דוב, זה שם למדורה, אם תרצה. כן, זה פשוט כמו... מה שאני יכול להגיד זה שהמצב של הפריפריה, בהינתן שהפריפריה מאוד קרובה אל המרכז, זה מקום מאוד קטן, ישראל היא מקום מאוד קומפקטי מבחינה מרחבית. ובהינתן שרכבות כן ניתן להניח מסילות ברזל ולחבר כל מיני חלקים מאוד קרובים יחסית, שעה, שעתיים, אז אנחנו צריכים לשאול למה בכל זאת אילת היא כזאת פריפריה ענייה עם דימונה ומצפה וכו'. אנחנו לא יכולים להתעלם מהצבע של הפריפריה. אי אפשר, אנחנו כל הזמן שואלים כל מיני שאלות, למה? צבע עדתי, מזרחים אשכנזים, נו. צבע זה... תן את זה פה ב... ומאגרים שהגיעו בהגירה מאוחרת, שזאת אומרת, יוצא אתיופיה, יוצא ברית המועצות. אוקיי, אתה מדבר על שנות ה-80-90 גם. בוודאי. אתה לא, אי אפשר לעקוף את זה, זאת עובדה שאי אפשר לעקוף, צריך לדבר על זה. אוקיי, אנחנו עוד נרחיב בפריפריה נוספת. אריה, אני רוצה לשאול אותך, היה באמת קמפיין גדול לגבי שדה דוב והסגירה שלו. הגזימו קצת אנשי אילת עם שדה דוב? נוריאל שאל פה בקטע אחר, למה דווקא על זה אתם נטפלים, אבל הם הגזימו קצת? חד משמעית, אבל אני חושב שזה בכלל לא תושבי אילת שהגזימו, זאת אומרת, גייסו אותם למאבק הזה, זה בכלל תושבי אילת הם לסיפור. הסיפור כאן זה הג'ובים של רשות שדות התעופה, ועיריית תל אביב שרוצה את הארנונה היקרה יותר של העסקים, ובשביל האינטרסים הצרים האלה הם גייסו את האנשים הכי מסכנים, שזה החולים, שזה אחוז קטן מתושבי אילת שצריכים, ואותם שמו בפרונט, זה הכי קל, זה ברור. אבל כשמסתכלים על הסיפור הזה בצורה קצת יותר גדולה, מבינים שזה אינטרס צר של כמה אנשים, לעומת האינטרס הציבורי הרחב, שזה ברור שזה פיתוח של המקום הכלכלי הכי חשוב בישראל, שזה תל אביב, לאפשר להם לבנות לגובה. רגע, אבל אם בונים לגובה, לא מקבלים את הארנונה בבנייה במה שנקרא הגוש הגדול? זאת אומרת, אני לא מבין את האינטרס של עיריית תל אביב להשאיר את שדה דוב כאן. הארנונה לעסקים היא יותר גדולה בכל הארץ, בגלל זה תל אביב היא העיר הכי עשירה בארץ, כי היא המעוז הכלכלי הכי גדול. ובאופן כללי, לעיריות אין אינטרס להגדיל את המגורים, יש להם אינטרס לעסקים. בגלל זה גם קרמל שם הכהן סגר את התמ"א 38 ברמת גן, וזה קורה בכל הארץ. אבל אומרים תושבי אילת, בסרט שראינו של עידה, תשמעו, אתם גם ככה קשה לנו, אנחנו נמצאים שם, המסילות שמדברים כאן, דוקטור נוריאלי ודינה, רחוקות מאוד מביצוע. זה היה העורק שלנו להגיע במהירות לתל אביב, להגיע לפופיק של המדינה. עכשיו גם זה אוטובוס מהמטוס, עוד נסיעה, למה להקשות עלינו? אז קודם כל, באמת, יש את נתב"ג. זה מאוד לא רחוק, נסעתי את זה אתמול בלילה, זה לוקח 20 דקות. אתמול בלילה? הלילה זה ההבדל. הרכבת זה הרכבת, זה אותה מהירות. אוקיי.
אבל חוץ מזה, בונים באמת את הרכבת המהירה לאילת. ובונים זה... דברים כאלה לוקח זמן. זה דיבור כזה מאז שנולדתי. הביאו את הסינים, יעשו את זה מהר. לא יאמן. אבל העניין של הכסף פה הוא... צריך להתחשב בו. בסופו של דבר, העומדן הוא של 60 מיליארד שקל של הפסד, אם לא היו מפנים את שדה דוב. זה פי 10 כמעט ממה שעולה הרכבת הזאת. בסופו של דבר, לאילת יש המון בעיות. זה באמת התאפלות לדבר אחד מאוד קטן, ואת הכסף צריך להשקיע בדברים החשובים יותר, בבריאות אולי בעיר אילת, כן. ובשאר הדברים, ובאמת אישרו חבילה של 400 מיליון שקל לעיר אילת בשלל תחומים. בסופו של דבר, שם צריך להשקיע את הכסף. עידה, השאלה, כתושבת אילת, את יודעת, לא יודע אם להגיד פלסטר זה לקבוע העובדה ש-400 מיליון שקל אלה הם פלסטר לבעיות של העיר אילת, אבל נראה שהצלחתם למקסם את המשבר הזה, השדה דוב היה צריך להיסגר, עכשיו יש תקציב לאילת. מה עוד חסר באמת למי שצופה בנו אנשי ממשל, שצריכים להשקיע באילת בצורה קצת יותר רחבה? אני חושבת שזה מתחיל בתחבורה וחינוך, שהחינוך... מה המצב של החינוך באילת? ברמה מאוד גרועה. אני גדלתי, נולדתי שם, אוקיי? אני יודעת להגיד לכם, אין מספיק מגמות, אין מספיק... לא היה דבר כזה תקשורת, לא היה דבר כזה אומנות, שאני לומד עכשיו... אוניברסיטה באילת יש? אוניברסיטה זה... מבן גוריון בבאר שבע זה מין כזה שלוחה, כן? ויש שם ממש כמה דברים קטנים, פסיכולוגיה, רק שנה א' אתה יכול ללמוד, שנה ב' לך תחפש, כזה, כאילו... משלים בים. כן, כזה... כן, ביולוגיה ימית יש, כן. כמה שאתה רוצה, בכיף, אבל... השאלה, לא כולם לומדים את זה. עד מה, בסוף הרי בישראל יש כמה דרכים להשיג דברים, ואחד מהדרכים זה באמת כוח פוליטי. ועל פניו נראה שאילת עיר ליכודית מאוד, אני חושב שזה 40 ומשהו אחוזי הצבעה בבחירות הקודמות לליכוד. על פניו אתם צריכים להיות קרובים מאוד, או לפחות יודעת, ראש העירייה, העירייה שלכם, צריכה להיות קרובה לממשל המרכזי. וזה לא עוזר, אז אולי צריך לעשות פה שינוי חשיבה גם לגבי אופן ההצבעה, לגבי אופן התמיכה? זה דווקא נושא ממש מעניין, כי גם בסדרות שאני כרגע עכשיו, שמתי לב שכל הפריפריה מצביעה יותר לליכוד. זה מעניין, זה כאילו, באלה שהכי פוגעים, שם הם כאילו הכי מגיעים. איך את מסבירה את זה? אני באמת לא יודעת להסביר את זה, זה פשוט... אולי דינה יכולה להסביר את זה. יש תיאוריה שלמה, זה כבר הרבה שנים. בבקשה, הרמתי לך, דינה. אנחנו חלק מתהליך היסטורי. תראה, השמאל הישראלי הוא לא בדיוק דגל בהקמתו, ובשנים הראשונות למדינת ישראל הוא לא ייצג את החלשים, כן? ולאורך השנים זה רק הלך והחמיר, כי מפאי באמת נכנסה עם אמא של המזרחים במדינת ישראל. והקימה את היישובים האלה. נכון, והקימה את היישובים וזרקה אותנו שם, ובעצם את כל האשמה ואת כל הסבל וכולי, אני מסתכלת על הסבתא שלי וכולי, בשבילה להגיד מפאי זה הייתה הכללה הכי גדולה, ופנקס אדום זה הכללה הכי גדולה. אבל מה שנוצר זה בעצם היפוך. כי בכל העולם השמאל הוא המייצג הפוליטי של האנשים, אני לא אגיד המוחלשים, אבל העובדים, העמלים, וגם של השכבות החלשות, רואים את זה בארצות הברית, רואים את זה בבריטניה, בכל מקום. בישראל נוצר היפוך. כן. האליטה... הישראלית מיוצגת על ידי השמאל, ובעצם האנשים החלשים מיוצגים על ידי הימין, שזו בעיה קשה. כי לימין יש תפיסות כלכליות, נגדיר אותן ניאו-ליברליות, אבל הן בעצם תפיסות דורסניות, שאנחנו רואים אותן ומרגישים אותן ב-40 השנה האחרונות. אני ארצה לתת... אז יש פה היפוך. אנחנו לקראת ממש הסיום, אני רוצה לתת לאריה אולי להגיב על הדברים שאומרת דינה, כי אני רואה אותך זז בי נוחות, אפרופו מידה. אני מייצג. אז תן בבקשה את הניאו-ליברלית ואיך היא מסייעת. אני יכול להגיב? כן, אתה תוכל אחר כך להגיב לו ואנחנו נסכם. תראה, בסופו של דבר, הצמיחה שנובעת מהשחרור של אותם אנשים המוחלשים, אלו שהגיעו מרוסיה ומאתיופיה ומדינות צפון אפריקה, זה מה שישחרר אותם ויאפשר להם בסופו של דבר להגיע לפיתוח ולהגיע לנקודות המפתח האלה ולהפוך לאליטה. זאת אומרת, המוביליות החברתית כאן היא המפתח. אין מוביליות חברתית בישראל.
אין, זה מחקרים מוכחים, אין, לא קיימת. זה לא נכון, המוביליות... נולדת אני, רוב הסיכויים שאתה תמות אני. המוביליות בישראל מאוד גבוהה. אין מוביליות... ביחס למערב. בוא, אין מוביליות חברתית בישראל. כן, טוב... אין, לא קיימת. טוב, זה כבר ממש ויכוח... לא, זה מרתיח לשמוע אותך אומר את זה בכזאת... זה לא נכון. אנחנו נוכיח את זה אחר כך. אני אפרד בכם, אריה גרין, מאתר מידה, לפי שעה. עידה ברידווין, תושבת תל אביב, סטודנטית במכללת ספיר, תודה רבה לך על הסרטון, ואני ארצה, דוקטור נוריאלי, תשלים את הדיון שלנו מהכיוון שלך. כן, בנושא למה הם מצביעים למי שכביכול דופק אותם, אני חושב שאין כל כך הבדל למעט אחד. זאת אומרת, מפאי דרסה אותם ושמה אותם שם, והליכוד פשוט די מתעלם מהם. אבל יש עניין. מפאי וכל מה שמזוהה איתם, גם בתקשורת וגם באקדמיה וגם במקומות אחרים, הם מה שנקרא אוכלים להם את הלב. הם חומסים להם את היוקרה, את הסטטוס, בעוד שהצד השני גונב להם את הכיס. אז לפעמים בן אדם מוכן שיגנבו אותו קצת, אבל שלא יאכלו לו את הלב. זה אחד מהעניינים של מערכת בחירות אפרופו. כי הצבעה זה דבר זהותי. בדיוק. אתה מצביע מתוך זהות, אתה לא יכול להצביע משהו שהוא בניגוד לזהות שלך. אז תראו, יש לנו עוד אייטם בנושא הזה, אז מעברון, ואנחנו עוברים לנושא הבא. עניין אחר, בשנים האחרונות הגיעו לישראל מסתננים, תושבים זרים, תלוי את מי שואלים מאפריקה, רובם מתיישבים בשכונות בדרום תל אביב. תושבי השכונות, שגם ככה נחשבות לחלשות, נאלצים להתמודד גם עם מצוקותיהם וגם עם המצוקה החדשה, שיש להגידו שנפלה עליהם אשר מאפריקה בחסות הממשלה. הממשלה מנסה לעשות מאמצים כדי לשלוח את המסתננים לארצות מוצאם, אולם רבים מהם בכלל משמשים כעבדים או כעובדים שחורים, אם תרצו. הנה מאחורי הקלעים של עסקים שונים. מה שאתם רוצים, קחו אותם אליכם הבית. מי שרוצה, קחו אותם אליכם הבית. אבל לו בג"ץ היה בא, אומר באותה פסיקה שאנחנו היינו עותרים. אנחנו, היה בא ואומר, על מדינת ישראל, לטפל בבעיה הזאת. עכשיו שאתם באים ואומרים פה 50,000, שאתם מביאים 50,000. כשאתם אומרים 50,000, תראו את הטמטום. אתם אומרים, הרי מדינת ישראל, 9 מיליון אזרחים יש, מה זה 50,000? כלום. אבל תקשיבו טוב, שאתם לוקחים 50,000 ואתם שמים בתא שטח של 60,000 תושבים, אתם משנים את המקום הזה בכלל. גנבים, רמאים, שקרנים! מה נראה לכם שאנחנו? לכו, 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 תחלקו את הפעל רגל, נמצא אותם, אל תדאגו. כן, ראינו כאן קולות של תושבי דרום תל אביב שמתנגדים להימצאותם של אותם מסתננים, עובדים זרים, תושבים מאפריקה שמגיעים וגרים בעיקר בדרום תל אביב. אנחנו מצרפים אלינו, אל הפאנל, את חברת הכנסת מאי גולן, מהמתנגדות אולי הגדולות והמוכרות ביותר להימצאותם של המסתננים בדרום תל אביב. שלום לך. מהנאבקות. נאבקות. נאבקות לצדק, לא מתנגדת לאף אחד, פשוט נאבקת לצדק. רצית להגיד מילה על אחד מהשמוכים כאן. כן, רציתי להגיד על מי שראינו, שדיבר בהתחלה, ראיתם את הכאב הזה שהוא מדבר בו, זה מה שנקרא תושב שכונות, שאתה יודע, לא רק נאבק, ואתה יודע, התחיל את המאבק הזה כבר לפני עשור, אלא הוא מבטא את הפצע. הפצע שכואב, שמדמם בקרב תושבי השכונות, שנותרו ללא מענה בעצם, נותרו ללא שום, אתה יודע, רצון ממישהו שיבין בכלל מה קורה עליהם. הבעיה הזאת, והנה אנחנו רואים אותה היום גם בפתח תקווה בוערת בימים האחרונים, שהתחילה בדרום תל אביב ועדיין בוערת בדרום תל אביב, זו בעיה שנמצאת מתחת לרדאר של המדינה הזאת, ואנשים לא מבינים שעבר עשור מאז שזה התחיל, אבל עשור מהיום זאת תהיה הבעיה של כל מדינת ישראל. ומי שרוצה לטטט את זה מתחת לשטיח או להתעלם מזה, כאילו זה איזה בעיה קטנה וזניחה, הוא טועה טעות מרה. טעות מרה. טוב, תראו, אנחנו עוד מעט נראה כתבה של סטודנטית מאוניברסיטת תל אביב, כי הדיון כלפי המסתננים בדרום תל אביב הוא בדרך כלל די מוכר לנו, ידוע לנו, מרבית תושבי השכונה, לא יודע מרבית, אבל חלקים גדולים בתושבי השכונה בדרום תל אביב מתנגדים להימצאותם של העובדים הזרים שהמסתננים שמה, ועוד אחרים שמגיעים ממקומות אחרים אומרים, צריך לקלוט אותם, צריך לראות איך מתמודדים איתם. כתבה הזאת של מאי מנשה מהחוג לתקשורת באוניברסיטת תל אביב מציגה פן אחר קצת של התושבים האפריקנים שגרים כאן. פיי, דוגמנית מצליחה עם רזומה עצום ואין ספור קמפיינים למותגים מובילים. נולדה בכלל בשם פטימה, והדרך שלה להצלחה לא הייתה כל כך זוהרת. באמת, אני מעדיפה למחוק את הילדות שלי. קיללו אותי, ירקו עליי כמו
הייתה מורחת ספציפית, שם אותי בגניבה, הייתה קוראת לי שקרנית, הייתה אומרת לי שאני מכוערת, והילדים היו מצטרפים בכיף לכל העניין. השינוי הגדול בחייה הגיע באופן לא צפוי והפתיע את כולם, אפילו את פיי עצמה. לא ראיתי את זה פשוט מגיע, תכלס לא ראיתי את זה מגיע. לא הגדרתי את עצמי בתור בן אדם יפה. אז אמרתי לעצמי, טוב, אם אני לא אהיה יפה, אז לפחות אני אהיה מצחיקה. לפחות שיהיה לי חוש הומור. ואז מגיע הצלם, שמגלה אותי בפייסבוק, פונה אליי, דרך חברה. אחי, לא ראיתי את זה קורה. אבל אמרתי, יאללה, אני אנסה את זה. הוא העלה את התמונה לפייסבוק, התחילו תגובות. וכל האנשים פתאום שרוצים לשתף פעולה איתי, צריך להיות איתכו להגיב. אז התחלנו את המסע. פיי עדיין בעיצומו של המסע, ולצד חלומות גדולים, היא שומרת גם על רגליים על הקרקע. אני רוצה להגיע להוליווד, אני רוצה להיות פיי ז'קיטה, אני רוצה סקיוריטי, for me and my family. אני רוצה לגדל את הילדים שלי, באמת, בלי הדאגה הזאת של לקנות להם דברים ועל חשבון מה זה יילקח. כשהיא נשאלת איפה הייתה היום, לו הייתה פחות יפה, פיי טוענת שיופי זה רק פקטור מינורי. מה שהכי חשוב לי זה שיש את האופי שלי ויש את הפרסונליטי שלי, ואם לא הייתי נראית כביכול כמו שאני נראית, הייתי עושה משהו אחר שייתן לאופי שלי עוד יותר לצאת החוצה. ועוד יותר, כאילו לא משנה מה הייתי עושה, האופי היה מוביל אותי. אז לא, זה לא באמת משנה, כאילו צריך להיות בן אדם טוב. כן, אז זו כתבתה של מאי מנשה, רגע, מאוניברסיטת תל אביב, על סיפור קצת אחר של מישהי שנמצאת כאן ולא הוסללה למסלול הרגיל שאנחנו מכירים. מאי, רגע, איזה מסלול רגיל אנחנו מכירים? רגע, אנחנו מכירים את המסלול הרגיל של אנשים שמגיעים לכאן מאפריקה. ומה קורה להם? עובדים בעבודות, עדת מה, במקום שאני אגיד, בוא ניתן פה לחברי הפאנל. שנייה, אני רוצה להגיד קודם כל למאי, אני לא באה מהגישה הקלאסית של השמאל, אני לא פוסלת מה שאת אומרת, כי ברור לכל שהאוכלוסייה המאוד מוחלשת הזאת של עובדים זרים, הולבשה שנייה, הולבשה באמת במקום שאפילו לא יכול לקלוט אותה. אף אחד לא שם אותם בצפון תל אביב, לא שם אותם ברמת אביב ג', כן? זה היה מפוצץ את המדינה אם היה קורה דבר כזה. אז פה יש פה טעם לפגם, אבל קודם כל הם לא ממשיכים לבוא. אני מראש הייתי מתנגדת שיגיעו, אבל once הם פה, הם כבר נמצאים פה, צריך רגע להתמודד עם הדבר הזה. אם מוציאים אותם, שיוציאו אותם, אבל לא מוציאים אותם. המדינה לא, הליכוד היקר שלך לא זז. בואי, יש לי לענות לך על הכל. ולא שמאלה. לא, זה לא ככה, זה ממש לא ככה. רגע, זה לא נכון מה שאת אומרת. כרגע יש לך פצצת אטום בלב שכונה, שגם ככה זו שכונה מוחלשת וצריכה השקעות מאוד גדולות. זאת אומרת, מעמיסים חטא על פשע בסיפור הזה. את הדבר הזה צריך רגע לפתור. רק יש פה איזשהו חוסר רצון, במקום שאת, כחברת ליכוד, עם הרבה כוח, חברת כנסת של הקואליציה, תבואי ותדרשי פתרון של הסיפור הזה. את אומרת המון דברים... בלי גזענות עכשיו. את אומרת המון דברים פופוליסטים ודמגוגים. פופוליסטים? מאוד, מאוד, מאוד. טוב. מאוד, דברים שלא קשורים למציאות. מה פופוליזם? כי את לא מכירה את המאבק, ואת לא יודעת על מה את מדברת. אני מכירה טוב מאוד, טוב מאוד, אני מכירה. גזענות, את תסביר, אני אסביר לך, אני היחידה שאסביר לך, לא אף אחד אחר, אני לא יודעת למי את קוראת כפרה, אבל זה לא סגנון הדיבור שלי, נשמה, אבל בואי אני אסביר לך. מה שקורה זה מאבק ומציאות שאת לא מכירה, לא מכירה, לא תכירי ולא חווית ולא תחווי, אני גם לא מאחלת לך לחוות, לא אחלת זה גם לאויביי. מה שקורה במציאות זה שאני נאבקת עשור, נאבקת גם עם חברי הכנסת מהשמאל והשרים, עם חברי הכנסת מהימין והשרים מהימין. הליכוד הזה שאת מדברת עליו העביר שלושה חוקים אל מול המסתננים. מי שפסל אותם זה שופטי בית המשפט העליון. אני לא הפרעתי לך, שנייה. איזה חוקים? שופטי בית המשפט העליון. כשאת מדברת על גזענות, זה פתטי. למה זה פתטי? כי הגזענים היחידים הם אלו שזה לגיטימי מבחינתם שהמסתננים אצלנו והם לא בשום מקום אחר. עכשיו, כשאת מדברת על רגע פתרון, פתרון, אין פתרון. אני לא אזרוק את הצרה הזאת על אף אחד אחר, אוקיי? אז מה הפתרון? והאוכלוסייה הזאת שאתם קוראים לאוכלוסייה ותושבים, זו לא אוכלוסייה מוחלשת, נקודה. זו אוכלוסייה של מאגרים בלתי חוקיים שהגיעו לפה בעזרת ארגוני שמאל קיצוני, משקרים על מעמדם. לא יאמן לך שאת מדברת, זה פשוט לא יאמן. הם הגיעו בתקופה של
הליכוד, אז מה אם הבעיה? הם לא הגיעו בתקופה של... מה זה כאילו הגיעו בתקופתו של אולמרט? תלמדי את העובדות. הגיעו בתקופתו של אולמרט, שגם הוא לא היה בדיוק שמאל. תלמדי את העובדות שאולמרט לא ימין. אולמרט לא ימין. אולמרט ליכוד נקנולד. גבירותיי, אני ארים את הקול יותר חזק משתכם. יושב כאן איתנו בפאנל. דוקטור נוריאלי בשקט מופתיע, אני צריך לומר. לא מצליח אפילו להשתחל כאן. אני רוצה לשמוע את דעתך בנושא. אני חושב שהסרט לא טוב. אוקיי. כי הסרט מדבר על היוצאת מן הכלל שמעידה על הכלל. אם תעשיית, נקרא לתעשיית היופי, לא הייתה מוצאת בעניין, מצבה היה כמו אותם מאגרי עבודה ומבקשי מקלט, כן? שהמדינה מתעללת בהם ודרכם מתעללת בתושבי השכונות של דרום תל אביב. סרט לא טוב. אבל ולא רק זה, ולא רק זה. מעניין בגלל שהוא יוצא מן הכלל. לא, אבל היוצא מן הכלל מאפשר לכל מיני אנשים, למשל... היא לא מייצגת את הכלל בכלל, הבחורה הזאת. הבחורה הזאת היא קודם כל מסודן. היא לא מייצגת את רוב המסתננים הבלתי חוקיים שהם מאריתריאה, אוקיי? בוא נשים עובדות, כי אתם מדברים על עובדות. היא לא מייצגת את מה שקורה בדרום תל אביב, לא את מקרי האונס, לא את מקרי הרצח, ולא את מקרי האלימות. כשאתם מדברים על התעללות באוכלוסייה הזאת, האוכלוסייה הזאת מתעללת בנו. אבל למה את מלבישה עלינו דברים שלא אמרנו? אני לא מדברת עלייך, אני מדברת. את מלבישה דברים שלא אמרנו. אני אלביש את המציאות. אני מדברת. לא, אבל זה לא שאמרנו. אני לא, את מפריעה, אני מדברת, אני לא... אבל את הפרעת לי. אני לא הפרעתי. אז הנה, בוא ניתן לדוקטור נוריאל להשתמש. מה שהסרט הזה יכול לייצר זה מין סוג של הרגשה שגם אם את נראה טוב, או אם אתה מוכשר באיזושהי צורה אזוטרית, היא אקזוטית בסך הכל, אז יש לך סיכוי. לאוכלוסייה הזאת אין סיכוי בישראל, והעברה שלה דווקא לשכונות האלה, ויש לשכונות האלה צבע, ואני רואה את הצבע עלייך, והצבע שלך דומה לשלי, רק בגלל זה... אם מדבר על צבע, צבע לא מעניין אותי, כי זה לא מעניין. אבל זה מעניין אותי. סליחה, מה זה? תגידי לי מה להגיד ומה להגיד. לא יאמן, אני פשוט על הזו שלך בשקט. מה קשור, את פופוליסטית זולה. תן לי להעלובה, תן לי להעלובה. אז אני אגיד לך גם. אני רציתי שדוקטור נהל ישלים את משפטו, ואז את תוכלי להגיב, כי כבר לא נשארנו הרבה זמן. בבקשה. האוכלוסייה שגרה בדרום תל אביב, היא נראית כמוך, כמוך, כמוך וכמוני. ואך ורק בגלל זה הכניסו לשם מבקשי מקלט ומאגרי עבודה. אני לא מסכים למונח הזה מסתננים. זה בסדר להגיד מי שרוצה, אבל אני צריך להגיד... איפה אתה גר? מה זה? איפה אתה גר? אני נולדתי וגדלתי בלוד. איפה אתה גר בעשור האחרון? אני נולדתי וגדלתי בלוד. איפה אתה גר בעשור האחרון? כרגע? אני לא פונה אלייך. למה את מה? רגע, שנייה. אני לא פונה אלייך. שאלתי אם בעשור האחרון אתה גר עם מסתננים בלתי חוקיים. איך שאני מחלה אותם. יפה. עד שלא תגורו, הצביעות הזאת... הצביעות הזאת... זה קניבלי, את שואלת ועונה. כי הצביעות שלכם היא חונקת. אבל רגע, נתנו לך את הדברים שלך. בוא נשמע עכשיו רגע, שנייה. דינה, מה מצביעות לך בדברים? כי אני מראש לא באתי, לא באתי ואמרתי זני. אני יכולה רגע לדבר? את מדברת כל הזמן, הקול שלך מצפצף לי באוזניים. יופי, וגם שלך לא מפסיק להדהד. אני מייצגת את העם, את לא. לא, אני לא מייצגת אף אחד. אני לא באתי מראש ואמרתי שאין צדק בזה שהדבר הזה שנקרא מסתנני עבודה, לא משנה, הם נמצאים שם כבר, צריך לטפל בהם. רק אני אומרת שממשלת ישראל שהביאה אותם לכאן, היא זו שדאגה להכניס אותם לכאן, ועכשיו היא מתנערת, והצביעות שלך לא מתנערת, בתור נציגה של הליכוד, את משקרת. חד משמעית, כי את מפילה את זה לבגץ, תני לי לסיים אף אחד למפלגה שלי לא מתנערת. אני רוצה... אף אחד לא מתנער. רק דקה. היא לא תשקר. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, לקחת את זה טיפה צעד אחד קדימה. אולי עושים בך ובטענה שלך שיש יגידו שהיא טענה מוצדקת, אפילו רבים לא מתווכחים איתה. לוקחים אותך כתירוץ ואומרים, חייבים לשפר את דרום תל אביב. הרי כל כך הרבה שנים, ציין את זה דוקטור נוריאלי, המצב בדרום תל אביב היה קשה, הוסיפו חטא על פשע והקשו עוד יותר, לא טיפלו במצב הזה אז, גם בממשלות ליכוד וממשלות שמאל, ועכשיו לוקחים את העניין הזה, וקל מאוד כי זה צבע שחור מול לבן, וכן הלאה, ומלבישים על זה את כל העניין. הצבע לא מעניין אותי. גם אני
כמו שאומר פה דוקטור נוריאל וצבע, את יכולה לגחך כמה שאת רוצה. אני יושבת מול חמי שנולדה בתחנה המרכזית הישנה, ולכן אני מכירה את כל גלגוליה בדיוק. של התחנה המרכזית. אז היה יותר טוב במשמעותי? אז חד משמעית, חד משמעית היה יותר טוב. כשאני הייתי יורדת לבית הכנסת מתחת לביתי היה יותר טוב. כשאני הייתי מגיעה עם חברותיי לתחנה המרכזית ולבניין שלי היה יותר טוב. לא פחדתי ללכת, לא היו מקרי אונס, לא היו מקרי רצח, לא היה פחד ללכת ברחובות, לא היו 500 שוטרים שמסתובבים כאילו מדובר באיזושהי מדינה זרה. זה לא היה, נקודה, אף אחד לא יכול להתווכח איתי על מציאות שאני חייתי ואני עברתי. ואת הייתי ילדה גם, חברת הכנסת גולן. מה זאת אומרת ילדה? אנשים מבוגרים אולי ממך יודעים להגיד שהתחנה המרכזית בנות... אני בת 33, יניר, נולדתי בתחנה המרכזית. המסתננים הגיעו בעשור האחרון. אני הייתי מספיק בוגרת בגילי 16, 17, 18, 24 שלי כדי לדעת מה קורה שם, אוקיי? עכשיו, כשאתה אומר שמשתמשים בי כתירוץ, למה זה הרי תלוש מהמציאות? מכיוון שאני התחלתי את המאבק, ולכן אני יודעת מה ניסתה ממשלת ישראל לעשות מהרגע שקלטנו מה קורה בתקופתו של אולמרט. מהרגע שראש הממשלה עלה על זה וסגר את הגדר, ואתה יודע, ומנסה להעביר עוד חוק ועוד חוק, והוא נפסל שוב ושוב, ושום דבר לא קורה, ואין מדיניות הגירה. כשהיא אומרת שלא מגיעים לפה יותר, אני יודעת שקודם כל מגיעים מאוד ארצות, ודבר שני, נתוני הילודה שעכשיו אנחנו רואים, גם לא מביישים הסתננות בלתי חוקית בעליל. אז אני ארצה, אנחנו ממש ממש בסוף, אנחנו חייבים לסיים, אז אני ארצה משפט סיכום של דינה, משפט סיכום של דוקטור נוריאלי, ברשותכם בקצרה ובלי ריבים עוד פעם, בבקשה. אני חושבת שמי שאמון... כפריפריה, על נושא הכללי של התחילת שלנו. אני חושבת שמי שאמון על השלטון לא יכול להתנער מזה שהוא בשלטון. אני חושבת שהגברת הנכבדה לא יכולה לדבר כאילו יושבת באופוזיציה. יש לה את היכולת לשנות. לראש הממשלה שלה יש את היכולת לשנות, ועשר שנים הוא לא עושה כלום. אז אחר כך לבוא ולהתלונן, וגם להחמיר את זה, ולבוא עם כלים גזעניים ומכוערים, לא להתייחס לצבע, לא להתייחס... אוקיי, אוקיי, אוקיי. הגברית הגדולה ביותר שאת מעזה לקרוא לי גזענית חצופה. אני מאחלת לך ולמשפחתך לחיות בקרב מסתננים, ואז את תבלעי את המילים החצופות שאת אומרת שאת קוראת לי גזענית. אני חוויתי גזענות על פסרי כשהייתי ילדת אינטגרציה, את לא תקראי לי גזענית, וגם את לא חווית גזענות. את גזענית בעצמך, חצופה. שימו לב, קחו דוגמה מדוקטור נוריאלי. את לא תקראי לי גזענית כשאני חיה, את חצופה. אני מאחלת לך מספיק. אני חייב לתת מילה לחבר הכנסת דוקטור נוריאלי, סליחה, תן את המילה שלך בנועם ובשקט כפי שעשית כל התוכנית. ומבקשי המקלט ומאגרי עבודה בדרום תל אביב היא תופעה של מדיניות קניבלית כלפי תושבי דרום תל אביב, המזרחים, והדיון הזה הוא קניבלי פחות או יותר... באותה מידה. באותה מידה? טוב. ואני מת על דינה. טוב, בסדר. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה לך. דינה דיין, תודה רבה לך. דוקטור נוריאלי, תודה רבה. אל תקומו עדיין, אני רוצה להיפרד מהצופים שלנו. היה פה אש, כמו שאתם רואים. החוג לתקשורת, מדברים על הנושאים שמעניינים את הסטודנטים, וכנראה שלא רק. תודה רבה לכם כאן בערוץ כנסת. להתראות.